שלום. אז אנחנו בפה ספר הכוזרי. כוזרי א', למד א'. אמר החבר, הנה בדין העניין הטבעי התחייבו התזונה והגידול וההולדה וכוחותיהם וכל תנאיהם והתייחדו בזה הצמחים ובעלי חיים ובעלי ידי האדמה והאבנים והמחצבים והיסודות. טוב, הרקע הוא כזה, אם התורה היא בנויה על ההיסטוריה של עם ישראל, על יציאת מצרים ואבות וכולו, וזו ההוכחה. ההוכחה היא לא הוכחה שכלית, אלא הוכחה ניסיונית. כלומר, יש פה שולחן. אני ראיתי שולחן, נו מה? אפשר לספר לי שלא ראיתי. הוכחה ניסיונית. עובדות. זה עובדות שאנחנו היינו שם. כל זמן שלא היינו שם, לא ידענו אם זה אמת או לא אמת, איך אפשר לדעת. אבל היינו. אז אבל יוצא לפי זה שהתורה היא רק בשבילכם. אתם הייתם, הגויים לא היו, אז הם לא חייבים. נכון, הם לא חייבים. כמובן הוא נופל מהכיסא, כי הנוצרים רוצים שכולם יהיו נוצרים, והמוסלמים רוצים שכולם יהיו מוסלמים. אנחנו לא אומרים ככה. אתה לא חייב להיות יהודי, אתה יכול להיות גוי. וחסידו אומות עולם, וצדיקי אומות עולם. יש להם חלק לא למבט. יכול להיות גוי שכן יאמין במתן תורה ובכל. יפה מאוד. אבל אי אפשר להכריח אותו. אז זה מפליא את מלך הכוזר. אז יוצא ש... לא רק לכם יש תורה, אז רק אתם זוכים להצלה, לישוע, לעולם הבא, אני לא יודע מה. ואחרים הם לא, הם לא בני אדם? כן. כן. נכון, הם יכולים הגויים להתווכח. הם לא היו שם. מה? לא, יכול להיות שזה צודק. יכול להיות שיגידו לו נכון. מה? לא כל העובדות אפשר לפקפק. יכול להיות, אמרנו, יכול להיות גוי שכן יאמין. והוא חסיד אומות עולם. מה? הוא עוד לא מאמין. ניקח לו קצת זמן. בינתיים הוא לא מאמין. הוא מקשה קושה גדולה מאוד. שזה יוצא גזענות. שרק עם ישראל זוכה לגאולה ולחיים של משמעות. ואחרים שום דבר. זה לא הגיוני מה שאתה אומר. זה הקושה. זה התקפה. רבי יהודה הלוי גזעני. הוא אומר רק עם ישראל, רק עם ישראל, ולא הגויים. אז מה? הגויים הם לא בני אדם?
הם לא בצדים מלוקים. אז הוא אומר, תן לי להסביר לך. נסביר לך לאט. אתן לך, צריך תמונה כוללת. אז עכשיו תראה. יש דברים בעולם, דברים טבעיים. מה זה דברים טבעיים? צמח. עץ. יש לו כזה ביולוגי. עכשיו, אתה מודה. הנה בדין העניין הטבעי. הדין, האופי, החוקים ששולטים בעניין טבעי. התזונה, נכון, הצמח, צריך לאיזון. הגידול, הוא גדל, והולדה, הצמח מולידה עוד צמחים. וכוחותיהם וכל תנאיהם. והתייחדו בזה הצמחים ובעלי חיים. גם צמחים, גם בעלי חיים, ניזונים, גדלים ומולידים. נכון? גם הצמח, גם בעלי חיים. מבלדי האדמה. והאבנים, במחצבים, ביסודות. אדמות, מתחות, אבנים, כל הדברים האלה. הם לא ניזונים. הם לא גדלים. הם לא מולידים. אתה רואה שיש משהו מיוחד בצומח ובחי שאין בדומה. אמר הכוזרי, זה כלל שצריך פירוט, אבל הוא אמת. צריך להיכנס לפרטים בדיוק, אבל בגדול אתה צודק. זה באמת הצומח והחי הם מעל הדומה, המחצבים וכו'. אוקיי, נתקדם. ובעניין הנפשי, התייחדו בעלי החיים כולם, והתחייבו ממנו תנועות ורצונות ותכונות וחושים נראים ונסתרים וזולת זה. קודם דיברנו מעלת בעלי החיים וצמחים, ביולוגי, לעומת הכימיה המינרלית. עכשיו נדבר על המעלות של הבהמה לעומת צמח. תראה, בהמה היא, יש לה עניין נפשי, והיא תוציא הארץ נפש חיה, יש לה נפש, התחיים ממנו תמועות, הבהמה מחליטה לזוז, ורצונות, היא רוצה משהו, היא רוצה לאכול, רוצה לנוח, ותכונות, וחושים, נראים ונסתרים, ומה זה. אם כן, אתה רואה, זה מדרגה נוספת. הבהמה, חושים, רצונות, זזה, מחליטה, רואה דברים. אמר החבר, גם זה אין דחייה לו, אני לא יכול להתווכח איתך. נכון. דומם, סומך, חי, מתקדם. הלאה. מדרגה 4. ובעניין, ובדין העניין השכלי, יחד המדבר מכלל בעלי חיים. האדם נקרא אדם המדבר. בעלי החיים לא מדברים. עושים קולות, זה לא נקרא לדבר. וכן התייחד המדבר, מיוחד, מכלל בעלי חיים. יש משותף לאדם בעלי החיים, אבל יש דבר שיש לאדם ואין לבעלי החיים, אדם הוא מדבר. מה? יכול להיות, אבל הצמח בכלל לא. הצמח לא בוחר כלום, לא אינסטינקטיבי, לא אינסטינקטיבי. היא לא הולכת, היא לא רואה אויב משנה מסלול, מתכננת איך לתקוף, נכון? והבהמה יש לה רצונות. יכול להיות רצונות אינסטינקטיביים, לא רצונות. עכשיו האדם יש לו עוד מדרגה. יש לו שכל. ובעזרת השכל מתערב ממנו תיקום המידות. בעזרת השכל הוא מחליט. זה מידה טובה, זה לא מידה טובה. ואחר כך תיקון הבית. התנהגות יפה עם אשתו, עם הילדים. ואחר כך
תיקון המדינה, החברה הרחבה, והיו הנהגות וחוקים מנהגיים. כלומר, יש חוקים, יש הנהגות, שהם נקבעו כמנהגיים, כמחייבים את כל האנשים שחיים. אתה רואה? דומם. הצומח, מה שמאפיין אותו, גדל, אוכל, מוליד. מעל זה, הבהמה, מה שמאפיין אותו, הרצון, הנפש, תנועות, רצוניות. ומעל זה, מה שמאפיין את האדם, זה תיקון מידות, הבית, המדינה וכן הלאה. אמר הכוזרי, גם זה אמת. ואיזו מדרגה היא למעלה מזו? דומם, צומח, חי, מדבר, אדם, כלומר, יש משהו מעל אדם? אמר הכוזרי, מדרגת החכמים הגדולים, הרמב״ם. לא, אמר חבר, איני רוצה אלא במדרגה שתבדיל את בעליה בהבדל עצמי, הבדל מהותי, אבל ההבדל ברב ומעט אין לו סוף. יותר חכם, פחות חכם, יש רצף מהטיפש הכי גדול לחכם הכי גדול לחמב״ם, יש רצף. זה לא מה ששאלתי. כלומר, יש משותף לרמב״ם ולך, לשניכם יש שכל. אתה לא הוציא את האוטו לפועל, הרמב״ם כן. הבנו. זה אני יודע, זה לא אני שואל. אבל הבדל ברב ומועד, אני מחפש כהבדל הצומח מן הדומם. והבדל מן האדם מן הבהמה. זה לא שאדם הוא בהמה יותר משוכלת. וזה לא שהצמח הוא אבן משוכלת. זה עולם אחר. זה דילוג. מהשכל, זה דילוג. אז יש משהו דילוגי לעומת האדם. אמר הכוזרי, לא. אם כן, אם ככה אתה מחפש, אין מדרגה במוחשות אחרי אדם. במוחשות, כלומר מה שאני רואה בשטח. יכול להיות שיש מלאכים שאני לא רואה, אבל מה שמוחש, שרואים, אין. אין מעל אדם. אמר החבר. ואם נמצא אדם, שיבוא באש, משה רבינו, ההר בוער באש, ולא תזיקהו. ויעמוד מבלי מאכל. וכן, אז הוא נכנס לאש, כי ההר בוער באש. ומשה רבנו נכנס שם. ויהיה לפניו אור שלא יסבלו העיניים. ברקים, אדירים, זה מסנדר. והוא לא, לא מסנדר. ולא יחלה. הוא מסתובב בתוך האש ולא חולה. ולא יתעש כוחו, הוא לא מתמוטט. לא מן האש, לא מן האור. עד שכאשר יגיע אל תחתית ימיו, לא יחלה ויתעש כוחו בכלל בחיים. לא נס לכו, לא כעתה עינו. כל החיים שלו, הוא נכנס ונשאר חזק מאוד. עד שכאשר יגיע לתחתית ימיו, סוף ימיו, ימות מוות בחירי. וימות על פי השם. השם אמר לו, זהו, סיימת את חייך, מות.
מת. כמו שם אמר לך, תנשום, תקום, תנשום. השם אמר לו, מות, בסדר, מת. יצא מן הגוף. אדם יוצא מן הבית ויוצא מן הגוף. כמי שיעלה על מיטתו לישון ביום ידוע ובשעה ידוע, אומרים לך, לך, במאוחר אתה צריך לישון. שוכב במיטה, נרדם. משה רבינו, שוכב במיטה, נשמתו עולה. נוסף על ידיעת הנעלם, ממה שהיה ויהיה, הוא יודע את העבר. הוא יודע שבראשית ברא אלוקים את השמיים והארץ ועל הטוב, וסיפורים על אדם ועל קין ועל הבל ועל דור הפלגה ועל דור המבול. מאיפה הוא יודע כל הדברים האלה? האין זאת המדרגה נבדלת בעצם ממדרגה בן אדם. זה לא בן אדם פלוס, זה משהו אחר לגמרי. נכון, אתה צודק. אמר הכוזרי, זאת המדרגה האלוקית, מלאכית, אם היא נמצאת. וזה מדין העניין האלוקי, לא מן השכלי, ולא מן הנפשי, ולא מן הטבעי. נפשי צומח, טבעי דומם, נפשי צמח, שכלי בן אדם. אז אומר הכוזרי, זה לא אנושי, זה משהו אלוקי, זה מלאכים. אמר החבר, אלה קצת תוארי הנביא משה רבנו אשר אין חולק עליו. אבל רגע, אנחנו שואלים אם יש מין חמישי אחר. הוא לא עונה על מין, הוא מביא אדם אחד, משה רבין. אתה רוצה להביא שעם ישראל הוא מין אחר, דומם, צומח, חי, מדבר, עם ישראל, אבל אתה מביא הוכחה ממשה רבין? קושיה על רבי יהודה הלוי. הוא לא מקשה את הקושיה הזאת, הוא לא עונה, אבל התשובה עולה מכמה מקומות. משה רבינו הוא היוצא מן הכלל המעיד על הכלל. כל עם ישראל הוא קצת משה רבינו, ומשה רבינו הוא נשמת האומה. כשאני מדבר על משה רבינו, אני מדבר על כל האומה. מה, אז כולנו ניכנס לאש כולנו? יכול להיות. פוטנציאלית. זה בכוח. אצלו, זה בפועל. אבל גם אנחנו יכולים. כל היוצא מן הכלל, ללמד על עצמו יצא, ללמד על עצמו יצא, ללמד על הכלל כולו יצא. משה רבינו הוא דגם של כל עם ישראל. לכן, שאלנו שאלה. אתה רוצה להוכיח שעם ישראל הוא המיוחד? כי הרי מלך הכוזר שאל, המסר שלכם הוא לא כלל אנושי, הוא רק בשבילכם. תשובה נכון. זה לא צודק. זה גזעני. לא, זה צודק. כי אנחנו באמת שונים. נו, לא בן אתם שונים. אני רואה אותו אף, אותה אוזן. תשמע לנו שערבים. זה שונה. זה אני מודה. אומר איתכם. אנחנו הולכים בדרכו. אנחנו מוכנים ממנו. משה רבינו הוא מעם ישראל. אם הוא הצליח לעשות בפועל את הדברים האלה, סימן שבכוח זה אפשרי. אם אתה קונה רכב ואתה מצליח לעשות ככה, ככה וככה,
אולי אתה, מישהו אחר לא יודע לעשות, אבל עצם העובדה שאתה מצליח לעשות, סימן שזה ניתן לעשות. אז אצל משה רבינו הסגולה האלוקית היא בפועל, אצלנו היא בכוח, צריך סבלנות. אבל זה אפשרי. אפשר לשימפנזה לנגן פסנתר? לא. אפשר לבן אדם לנגן פסנתר? כן. תוכיח. הנה תראה מוצרט, אם הוא מנגן. אבל אתה לא מוצרט. אבל אם מוצרט שהוא מהמין האנושי, יודע לנגן. סימן שהמין האנושי יודע לנגן. כן. אנחנו צריכים לשאוף, זה לא... הרמב״ם כותב, הלכות תשובה, פרק ד'. כל אדם יש לו בחירה חופשית, אם הוא רוצה, הוא יכול להיות צדיק כמו משה רבינו. הוא לא אמר חכם כמו משה רבינו, זה נכון. הוא לא אמר נביא, הוא לא אמר מנהיג, הוא אמר צדיק. זה לא חייב להיות אותו סוג צדקות. כי הוא חי שם, ואתה חי פה, ויש לו ניסיונות כאלה, וניסיונות כאלה. אבל ודאי אתה יכול להגיע לזה. כי אם משה רבינו, אם האדם מצליח לנגן כמו מוצרט, סימן שזה שייך לטבע האנושי. אחרת הוא לא יכול לעשות את זה. זה לא טבע אנושי לעוף, אתה לא יכול לעוף. בלי מטוס, בלי מכשירים. אבל הקדוש ברוך הוא בחר במשה רבינו, אני יכול להגיד שבגלל, כאילו, זה לא שווה לוקח לך לקרוא בכל אחד אחר מעם ישראל. אתה יכול לומר, אתה אומר, משה רבינו הוא יוצא דופן, הוא נס, אין כמותו ולא יהיה, לא קם כמשה ולא יקום. נכון. אבל הוא יצא מתוך עם ישראל. זה החומר שהוא קרות. כלומר, זה נמצא פוטנציאלית בעם ישראל. כל אחד מישראל, לפי כוחו וכו', אחרת מאיפה זה צץ? איך השימפנז הזה יודע לנגן? הרי שימפנז לא יודע לנגן, הוא שימפנז מיוחד. אני לא מבין מה שאתה מדבר. אבל המוח שלו לא בנוי בשביל זה. אז יש, אם יש שימפנז אחד שיודע לנגן, מכאן אני מסיק שיש אפשרות ללמד את זה כל השימפנז. יותר קשה, יותר ארוך, יכול להיות. אז אם יש בעם ישראל אדם אחד, משה רבינו, כל היוצא מן הכלל, לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. כן. בלעם יכול להעיד על כן, רק שבלעם לא היה נביא, הוא היה מחשב. נביא זה אדם קדוש, אדם טהור, אדם עליון, וזה, הוא היה מושחת לגמרי. אז הוא מעיד שכל אדם יכול להיות מושחת כמו בלעם, או כל אדם יכול לזכות לכל מיני כוחות, אבל כוחות אפילים, כמו בלעם, נכון? איך זה נקרא? תלמידי בלעם הרשע. הם ככה, ככה וככה. אתה יכול להיות מתלמידי בלעם הרשע. לא כל כך מוכשר, מוכשר, כמו לא מוכשר כמו שרבינו. אבל כל אדם, הוא לא, הרמב״ם לא אומר בלעם, הוא אומר רבם בנבט. כל אחד יכול להיות רשע, שם ילכו תשובה ורגדלת, כמו ירבה מלבד. מה זה עניין האלוהי? איפה זה כתוב שכחתי? זה המהות המיוחדת. יש העניין הטבעי של האבנים, יש העניין
הנפשי של בעלי חיים. יש העניין השכלי של האדם, ויש העניין האלוקי של עם ישראל. במה זה בא לידי ביטוי? משה רבינו נכנס לתוך האש, וכן הלאה. בסדר. שאר הנביאים שהיו בגויים, נפרד, אפשר לדבר את השני? אתה שואל, מי יכול להיות נביא בגויים? הרבי יהודה הלוי אומר בהמשך שלו, לא יכול להיות. נבואה זה מיוחד לעם ישראל. זה מוכיח דווקא מנביא, הוא אומר שגוי לא יכול להיות נביא. הרמב"ם אומר שגוי יכול להיות נביא. שהשם מנבא בני אדם, הוא לא אמר מנבא יהודים. מנבא בני אדם. ורבי יהודה הלוי אומר שלא. אבל זה במשנה תורה הרמב״ם הזה, פרק ד' של הלכות תשובה. אבל הרמב״ם מודה שבכתבים, באיגרות, שבפועל גוי לא יכול להיות נביא. כי כדי להיות נביא צריך לטפס גבוה גבוה מדרגות של קדושה, של טהרה, של חוכמה, וגוי לא יגיע לזה. איך אתה יודע? מה איך אני יודע? אני גר איתם. הוא לא יגיע. זה לא עקרונית. זה כשל מעשי. עקרונית, אתה יכול להיות רמטכ"ל? כן! אז איך להיות רמטכ"ל? אז יש הוכחה ממשה רבינו למהותו של עם ישראל. אז זה נופל את הקושיה הגזענית. הרב קוק כותב, המרחק מן אדם מישראל ובין הגוי הוא יותר גדול מהמרחק בין האדם והבהמה. אבל יש לנו עיניים ואוזניים זוטות. בנשמה אנחנו שונים לחלוטין. זה הסגולה הישראלית שלאט לאט רבי יהודה לוי מכניס. כי אתה רוצה להבין מה השם אומר לנו, אז צריך להבין מי זה אנחנו, עם ישראל, מה הוא אומר לנו. אמר החבר, ממגין, אלה קצת תוארי הנביא. מה שאמרתי לך, לא אוכל, לא שותה, וזה נכנס לתוך האש. אשר על ידו, הנביא זה משה רבינו כמובן, אשר על ידו נראתה לקהל התחברות האלוהות בהם. פעם ראשונה בהיסטוריה שריבונו שלם התגלה לקהל, לעם שלם, דבקות אלוקית של עם שלם. לא אדם אחד בודד שאוכל, אולי הוא משקר, אולי הוא הוזה, אני לא יודע, או באמת הוא ראה סרטים אז הוא מדמיין, לא, קהל של מיליונים בזכות משה רבינו, דרך משה רבינו, ושיש להם ריבון מנהיגם כרצונו. הוא לימד שיש ריבונו של עולם, יש לו השגחה כללית וכולו, השגחה פרטית, השגחה כללית. וכפי משמע, מי שמעתם ומרים גם כן שמעתם שיש הנהגה אלוקית. כפי משלו, כפי משמעתם, אם יש להם משמעת ומרים, לפי המרי מורדים, זה לא מרים הנביאה אלא זה מרים. הקדוש ברוך הוא משגיח עלינו. אתה נשמע, ממושמע, שכר. מרי, עונש. כל זה הנביא לימד אותנו, אבל גם ראינו את זה במו עיניו, במו עינינו, שכשאנחנו חוטאים, חוטאים על הראש.
צרלוך אותי, מקבל שכר יפה. וגילה הנעלם. הוא גילה סודות. איזה סודות? בראשית ברא אלוקים את השמיים והארץ, והארץ את הדברים הבאו, ויאמר אלוהים, ויאמר אלוהים אל אדם. איך אפשר לדעת דברים כאלה, אם לא היית אז? והודיע איך היה חידוש העולם. בראשית ברא, איך הוא יודע? סודות עליונים, השם גילה לו. ויחוס בני אדם לפני המבול, ואיך התייחסו אל האדם. אדם הוליד את קין ואת הבל ואת שת, כל השלשלת הזאת, איך אדם יכול לדעת את זה? יש ספרי יוחסים בעירייה. אז אתה רואה שהאדם הזה הוא נביא, הוא מורה מעם, הוא יודע כל מיני דברים. כמובן, אתה יכול לטעון, אולי הוא ימציא כל זה. ימציא בריאת העולם, ויציאת מצרים, ימציא הכל. מבול, אחרי המבול. לפני המבול. אולי הוא ימציא את כל הדברים האלה. אדם שממציא דברים, הוא מדבר מאורפל. הוא לא נכנס לפרטים. אחרת יקרישו אותו. הרי יש חכמים. יש מיליונים במשרד של חכמים. וגם באומות העולם יש חכמים. אדם שרוצה לשקר הוא מטשטש. הוא לא נכנס לפרטים. אנשים מנביאים עתידות. נכנסתי אצל בן אדם, הוא ידע עליי הכל. למה הוא ידע עליו הכל? כי הוא דיבר מאורפל. יש דבר, כמה דברים. יש כמה דברים שמפרים לך בחיים. נכון. אם כן, אדם שרוצה, הוא אומר דברים מעורפלים. אתה מסוסכל, אתה עצוב, אתה לא מצליח להשיג כל מה שאתה רוצה בחיים, אתה, יש לך מתח עם אשתך, או יש לך מתח כי אתה רווק, בלה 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 בלה. אבל לא נכנס לפרטים. יש לך צלקת בצד ימין, לא, צד שמאל. אז כמעטי ימין שלי, מה אתה? הוא לא נכנס לפרטים. הוא לא אומר שלך צלקת, ברגל, אצבע שלישית, רגל שמאל. יבדקו, יראו שהוא משתה בהם. אבל אמיתות כלליות. אבל התורה הזה לא אמיתות כלליות, זה מדויק עם היחוזים ועם הכל. הרוצה לשקר מרחיק עדותו. כלל מביא הראש. מי שרוצה לשקר הוא מציין עובדות רחוקות במרחק ובזמן שאי אפשר לבדוק. אבל פה משה רבינו נכנס לפרטים הקטנים. זה הוליד את זה, זה הוליד את זה. אפשר לבדוק את זה. אנשים לא התרחקו כל כך הרבה באותה תקופה של משה רבינו. ושיש להם ריבון ומנהיגם כרצונו, שיכנע שיש ריבונו של עולם. וכפי משמעתם ומרים קראנו,
וגילה הנעלם והודיע איך היה חידוש העולם, ביום הראשון, ביום השני, ביום השישי. כן. אדם הראשון כבר קיבל שבע מצוות בנוח, שישה, אחר כך נוח עוד אחת לעבר מן החי. זה נרמז בתורה, אבל קיבלו לפני התורה. אבל יש חילוק, אומר הרמב״ם, מי שמקיים שבע מצוות בני נוח, בהכרה הדעת, בהר המצווה, זה מסתבר, לא תגנוב, לא תגנב, הוא חכם מחוכמת העולם. אבל מי שקרא שם מצוות נוח, כי השם ציווה למשה מסיני בשביל הגויים, הוא לא רק חכם, הוא חסיד, זה דבקות אלוקית. תלוי במניע, האם הוא קיים את המצוות כי זה הגיוני, או כל הדבר כבוד, צדיק כמו תורה, או כי זה דבקות אלוקית. חסיד הוא מאוד טוב. אז זה הגיע אל הגויים. לפני מתן תורה. פרטים אל המבול ואיך עושים עם האומות של שם וחם ויפת בני נוח ואיך נפרדו הלשונות ובדור דור הפלגה ואיפה שכנו בביתים של אבן. ויחוס סיבים אומות אל השם רויפת ואיך נפרדו הלשונות ואיפה שכנו ואיך סמכו המלאכות תובל קין לא תשוי וזה ונבנו המדינות ומניין שנות העולם מאדם ועד כאן מכאן לאבא הוא חי כך וכך שנים ובגיל הזה הוליד את זה הוליד את זה. אתה לא יכול לומר שכל זה המצאות המצאות. אתה ממציא כמה המסעות מורפלות. לא כל הנעלם הזה. אז אתה רואה משה רבינו. הוא אדם מורה מים, ואנחנו מים שלו. כן. איך אנחנו יודעים מה שהרב אמר שיש עונש, כאילו שבשבוע הוא אמר את המשמעותם במריאם, כאילו את העונש ואת העצמא. לא, הוא גילה. משה כאילו? משה אמר. הוא יודע שיש השגחה, ויש עשרה עונש. איך הוא יודע? נו, השם אמר לו. אחרי תכף אפשר לדעת. וכן, משה רבינו. א', הוא מדבר על הנפלאות של משה רבינו. אחר כך על הידיעות הנפלאות. מראשית העולם עד היום הזה. כי כל ספר הכוזרי בנוי ככה. היסטוריה. לפגוש את השם בהיסטוריה. אפשר לפגוש את השם בטבע. תראה איזה צמח, תראה איזה חשמל. אפשר לפגוש בהיסטוריה. זוכור יומות עולם. בינו שנות דור ודור. שאל אביך ויגדך וכן אין אוכלך בין השנות דור הדור. כל הזמן הוא מלמד אותו לפגוש את השם בהיסטוריה. כשאני אומר איך אתה יודע שכל זה אמת? אני הייתי, אתה היית, אבל אתה נולדת לפני 1,000 שנה, 3,000 שנה. רק לא הבנת את המילה אני. האני זה עם ישראל. מה, אתה כל עם ישראל? לא, לא, אני חלק מעם ישראל. ועם ישראל היה רגע, אבל אתה לא היית, אבל אני חלק מעם ישראל, אז אני הייתי. אבל זה לא אותו עם ישראל, זה אותו עם ישראל. אני לא מבין אותם מדבר. זה לא אותו עם ישראל, מתו ונולדו חדשים. אדם
האור שלו, כל האיברים שלו מתקלפים. ואדם נפלט בפסולת. הם לא מצליחים להחזיק מעמד. חוץ מהתאים שבמוח. אתה חייב ל-100 שקל. לא, לא זוכר. כנראה זה נמחק מהתאים. אני אמחוק לך עוד כמה תאים עם המקל שלי. האדם הסתה, אז אמרנו, האור מתקלף האיברים. תוך כמה שנים הכל הוחלף. אתה אותו בן אדם? הבן אדם שהיה קודם הוא בפח. עבר, במקלח, הדבר, עבר, בשירותים. מה זה אני אותו בן אדם? לא, התחלף הכל. זה לא משנה. קוראים לזה הפרדוקס של הספינה של תסאוס, גיבור יווני, נסע מאתונה, מלחמות, נסע פה, נסע שם, חזר. נסע המון זמן, והאונייה חלק מתקלקל. מתקלקל, זורק, חלק חדש. זורק, חלק חדש, חלק חדש. בסוף יחליף כל הספינה. זה אותה ספינה או לא? זה אותה ספינה! אבל יחליפו את כל החלקים. הספינה. זה לא קרש פוס קרש, זה מהות הספינה, יותר מזה. כל החלקים שיחליפו בנמל, לא זרקו לים. הורידו חלק, שמו במחסן, חלק מחסן חדש. יחליפו את כל הספינה. בא אחד למחסן, לקח כל החלקים, הרכיב ספינה. איפה הספינה של תסאוס? הראשונה או השנייה? הראשונה. אבל הוא זרק כל החלקים ושם משהו. לא משנה. היסטורית זה אותה ספינה. מי אתה בן אדם? אתה אותו בן אדם שהיית בגיל 3? רץ, מבלבל במוח, מלחלך. זה אני. איך זה אתה? בכלל לא אתה. אתה התינוק בן יומיים? אתה עובר? ולמדת, ולמדת בית ספר, למדת בישיבה. האם אתה אותו בן אדם, או אתה אדם אחר? אני בשטויות, ודאי אני אותו בן אדם. מהשאלות שלך כמעט בבלת אותי. אני אותו בן אדם. לא נכון. פעם לכלכת חיתולים, עכשיו לא. אני אותו בן אדם. אני בעצם סכום. אני סכום של אני. בגיל יום, יומיים, סכום. זה אני. אני אותו בן אדם. אחד בא למוזיאון. פה הגולגולת של נפוליאון בגיל 7. פה הגולגולת של נפוליאון בגיל 20. פה הגולגולת בגיל 60. זה שטויות, זה אותו נפוליאון. דוגמה הכי פשוטה כדי לזכור מה שכחתי. הגרב של הפילוסוף לוק. יש חור בגרב, לוקח חתיכת תופר. עוד חור, חתיכת תופר. עוד חור, עוד חור, עוד חור. הבנתם את השאלה. בסוף, הגרב האוריגינלי הלך, הכל חתיכות. איפה הגרב הראשונה? היא פה! לא נכון, הוא כל הוחלב. זה הגרב. היסטורית, זה הגרב. אבל בי שכל החלקים הוחלפו. יש הרבה דוגמאות של האונייה, מקווה שמים מים, אבל המים מתלכלכים ומסריחים, להחליף את המים, אבל זרמי גשמים, אין גשם.
אז יש פתרון אחד, מקווה השקה. מקווה קטנצ'יק, מינימלי, 40 סעה, 300 משהו ליטר, על יד המקווה הגדול, ממלאים את המקווה הגדול מים רגילים, משיקים, פותחים פתח, משיק, כל המקווה הגדול קשר. זה נקרא מקווה השקה. יש משקה זריה. יש, שוב, בור זריה, פותר את הברז, המים נכנסים לבור הזריה, אוברפלו, נשפחים. ברגע שהמים נכנסים, כל טיפה, לבור השקה, לבור זריה, היא מתבטלת לבור זריה. עוד טיפה, עוד טיפה, עולה, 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 נשפח. אבל רגע, אחרי רבע שעה, כל המים שהיו בהתחלה התחלפו, זה בכלל אותם המים. זה מחלוקת ראשונים, אם בור זריה זה מועיל או לא. אז מה אנחנו עושים? גם בור זריה, גם בור השקה, קושיות הזה, קושיות הזה. אז איך זה מתהר? זה מים אחרים, כל המים התחלפו. תשובה. המים התחלפו. אבל זה אותו המקווה. כל טיפה בטלה נפתחת לחלק הזה. כן. אז אם בתור אני מבדל את כל הסביבה בבת אחת. זה בעיה. זה כמובן בעיה. מרוקן את כל המקווה, גמרנו, מביא מים. לוקח את כל הספינה הזורק לפח, מביא ספינה חדשה. פה זה בגלל שאני מחליף חלק לאט לאט. אז בתיאוריה עם כל עם ישראל, חסוך אלה, אם היה כזה משהו בתור עם ישראל? כן, אבל זה לא יקרה, בדקתי. אז אותו דבר ציבור. אחד נולד, כל יום, מתים במדינת ישראל 300 אנשים, 400 אנשים, נולדים יותר. נולד, מת, נולד, מת, נולד, מת. בסוף כולם ימותו, יהיו חדשים. אז זה לא אותו עם ישראל, זה חבר'ה אחרים. לא. דור הולך, ודור בא, והארץ והאומה לא למומד. זה אותו עם. כמובן, תיאורטית, כולם ימותו, זה עם אחר. אבל זה לא ככה. אחד נולד, אחד מת, אחד נולד, אחד מת. זה נקרא היסטוריה. האני היסטורי, העם ההיסטורי. לא אוסף האנשים, לא אוסף הקרשים של הספינה של תסאוס, או אוסף טיפות המים של המקווה. לא אוסף הטלאים בגרב של לוק. אחד יש לו גרזן. נו, כבר הברזל עקום לגמרי. זורק את הגרזן, גרזן חדש. העץ, נעשה סדוק, את העץ, חדש. זה אותו גרזן או לא? כן. אותו גרזן. הסכין עם הקאט. הקאט כבר רקובה לגמרי. זורי קאט, קאט חדשה. אחר כך, הלהב, להב. זה אותו סכין, לא אותו סכין. זה אותו סכין. כל זה שאלות פילוסופיות. שם זמן פנוי, הפילוסופיה. אדוני, אותו סכין. תביא כבר סכין, זה המרחת. לא, זה שאלה אם זה אותו סכין. תביא כבר סכין, לבלבל במוח. אבל זה אותה שאלה. האם דבר שחלקיו מתחלפים בהדרגה הוא שומר את הגדרתו הראשונית? טוב, עד כאן היום.